אני יצחק זרקה, בן 49, אני מעלה פיים בקעת הירדן. אני נשוי 4 פעמים. אתה חזק, אה איציק? ברוך השם, ברוך השם. איציק זרקה הוא לא סתם פעיל ליכוד, הוא אחד האנשים הבולטים ביותר במפלגה, החמים ביותר, יש שיומרו, הבוטה ביותר. זרקה תועד בעבר באמירות שנויות ומחלוקת בלשון המתה. תוציאו את הנשקים ועל הראש לתת להם! הטילים אתמול שיצאו מהדרום לכיוון ידור וחי, הרמתי כוסית, נהניתי, שמחתי אני לאשתי. אבל הפעם זה חצה קו אדום אפילו בעבור תומכי המפלגה הקיצוניים ביותר, כשתועד אומר את הדברים האלה באחת ההפגנות בבית שען בסוף השבוע. לא סתם 6 מיליון. עם פרסום התיעוד הגיעו הגינויים מבחירי הליכוד. שר המשפטים לוין כתב, אני מגנה בכל לשון את ההתנהגות וההתבטאויות המזעזעות של איציק זרקה הערב. אין מקום להתנהגות כזאת או להתבטאויות כאלה בשום מקום ובשום מצב. קצת איבדתי את ההשתנות שלי ודיברתי קצת לא יפה עם ה6 מיליון. אני קודם כל מתנצל, חוזר בי, כי יש לנו גם משפחה ששותפה לזה. אני מאוד מאוד חוזר, בגלל שפשוט מאוד מרמרו לאישה שלי, תקפו אותה 4 וצעקו מרוקאים. ראש הממשלה נתניהו גינה את דבריו של זרקה והורה למנכ"ל הליכוד לסלק אותו משורות המפלגה. בפועל אשתו של איציק, חני, גם היא פעילת ליכוד, סיפרה דברים אחרים. לא מסלקים אף אחד, זה סתם גינוי, הכל בסדר, ביבי דיבר איתנו והכל בסדר. בליכוד הכחישו את הדברים. אתה יודע שעומדים להדיח אותך מהליכוד בגלל המילים האלה. אוקיי, בואי נראה שידיחו אותי. אני יודע גם איך להתנהל הלאה, הכל בסדר. לזרקה יש מערכת יחסים מיוחדת עם ראש הממשלה נתניהו. הוא מעריץ אותו, מגבה אותו ברשתות החברתיות, ומגיע לכל כינוס תמיכה בנתניהו, גם ממשפחתו. יאיר! תגיד לי, לאן הלך הציור? יאיר! יאיר נתניהו, תלך למסעדות, תלך למעדונים, תדחוק רק את השמאל, גם את הקטינות. תראה את התמונה הזאת, אם אני לא ישן איתה בלילה, אבל אם לא מסתכל, לפני שאני לא הולך לישון, אני לא נרדם. הוא מחובר גם לקודקודים של הליכוד, בכל זאת, מפלגה עם פריימריז. עד כמה מחובר, ובכן. מה אני אגיד לכם? לא כל יום איציק חוגג יום הולדת. אתה נכס יקר לליכוד ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך. איציק זרקה ענק, אנחנו כולנו אוהבים אותך. ראשית אני רוצה לאחל לך מזל טוב מכל הלב. לאט לאט הפכת להיות מותג, אתה היום מותג של הליכוד. זרקה אגב הסתבך פעם עם ראש הממשלה כאשר התפרע בכניסה ללשכתו. מקורבו של נתניהו צחי ברוורמן, ראש הסגל של נתניהו היום, הורה להרחיק אותו. ברוורמן שיצא, אני שאלתי אותו שאלה, אני רוצה להיפגש עם ביבי, אמר לי הוא כרגע מאוד מאוד עסוק, ואז חני זרקה לו, מה קרה? קושי עשה את שלו, ואמר לו עכשיו הוא לא ייפגש, אז אמרתי לו, סי חתיכת אפס. היום נראה שגם נתניהו הבין שזרקה עושה יותר נזק מתועלת, והוא סולק מהמפלגה. לא בטוח שזה מה שימנע ממנו להמשיך בסגנונו. לא סתם